נכנס למסעדה, מזמין מהמל את המיטה, אומר לו המלצה, היי, מה אתה חושב שזה מלון? אז הוא קם כולו תמימות, הוא מנצל בשקט, חשבתי שאני באצטדיון. בין הטוב בין הרע, אומרים יש חוסר מטרה, כמו שמפתח, מקודם הבאה של הפתח. ואז הוא קם כולו תמימות, מנצל בשקט, אז זוהי החלטה כל כך קשה. משה כן, משה לא, משה מה יהיה?
We'll be right back.